שדעת לי. נחתנו. בקיצור, רבותיי, אמרה לו, אני סומכת עליך, אתה רבה הראשי של קומבינה. תעשה את זה קומבינה, תסדר קומבינה. אמר לה, אני חושב על משהו, אבל זה משהו מהפכני. מה, מה? אומר, זה משהו מרב סקישקה. מה, מה? אומר, שבי טוב. החבר'ה האלה שאני הולך להיות חזן שם ביום הכיפורים, אבלים בראש. חסר להם כמה שעות בשבוע. יש להם תואר בי-איי, ראשי תיבות, בוגרי הברבנל. יש להם עוד כמה תארים, מאוד מאוד בעייתיים. אייקים שולף כפור, הם מוגדרים ברווחה. קיצור, בעייתיים מאוד. ולכן אני חושב ללכת עכשיו, עוד יומיים, לשים להם שם שלט שמחר כיפור, ולעשות להם באמצע השנה כיפור, הם לא קולטים. הוא אומר, תאמיני לי, גם שאני בא בכיפור, אני בא עם לולב והם לא שמים לב, חבל הזמן. אני בא, הם לא קולטים, חבר'ה, קוטוקים, חונדוקים, הכל. בוא, אתה רציני, מה? מה, עד כדי כך בטומטמים, בוא נה, איזה עומק של השריטה, חבל הזמן, כאילו, בוא נה, הם ירדו לעומק האמיתי של השריטה, כל הכבוד. מה, חבר'ה לא קולטים? אני בא, הם לא קולטים. אני יכול להגיד להם, שלומית בונה סוכה, אומרים לי, עננו, ככה חבל הזמן. אמר להם, אמרה לו, מה עושים? אמרה, את תקריא תהילים להצלחת הקומבינה. את לוקחת את התהילים של האלף, עם התמן יפה, כן, הזה. את עושה אותי עוד קומבינה, כן? קראתי בחולה, ביבוני חסדיך, את עושה את זה, כאילו את עושה אותי עוד קומבינה, ואחרי זה את אומרת, אותי עוד הלב הצלח, ואחרי זה כאילו יחי הקומבינטור, וככה את עושה את השימות האלה, חוזרת את זה אחורה עכשיו, עד שאני חוזר הביתה. אני עושה את התרגיל היום בלילה. קיצור, הלך לבחרה בלילה, הוא שם להם שלט גדול. מחר, ערב יום הכיפורים, הסליחות האחרונות של השנה, עם החזן המהולל, הפטיש החזק, הנר המערבי, המגבון שנקרא, הוונטילטור שהפסיק לעבוד, הסנדל המפורסם של יצק שהלך לגליל עם המקל והתרמיל, קיצור ככה. הוא אמר, בוא נראה מה, מה התגובות, אח שלי. והוא הלך לשדה בשקט שלא יראו, טודום, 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 כמו המגינה של הפנטר של בריסק, עברות. בקיצור, הלך שם. הוא שומע את האנשים אומרים, יא בו, יא צ'יצ'ו, יא רני, יא שאווה, כן בלב. כיפור הגיע. כאילו אתמול היה ט"ו בשבט. אתמול היה ט"ו בשבט. נטו להשכלה בכלל. בור בעם הארץ. איי, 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 איי. אומר, יו, אני לא מאמין. בוא נהיה איזה מטומטמים, משתבר לאלוקים, תודה רבה למטומטמים האלה שבראת אלוקים. איך שלחת את המטומטמים האלה בזמן? איזה השגחה פרטית. אח, ריבונו של עולם. פותח את ידיך, שולח את מטומטמיך, לפרנס את קומבינותיך, כל הכבוד, כל הכבוד. רבותיי, תשמעו טוב. למחרת, עשה להם סליחות, טיק-טק, טיק-טק. הגיע כיפור כביכול, יום רביעי. הוא בא להם עם קרוקס לבן, בגדי עבודה, עם הזה של המציל, בא להם ככה, קוראו לו לבן, כמו המלאך של הקרונפלקס, מגיע להם חבל. והוא מתחיל, עכשיו, הוא היה לו קצת יראת שמיים, הוא לא רצה לזלזל בתפילה, אז באמת הוא סתם אמר פסוקים. הוא אמר סתם להגיד כל מיני משפטים, שהם יחשבו שזה תפילה, הם לא מכירים כלום, רק את המנגינה, הם עונים. ואז הוא התחיל, שלומית בונה סוכה, כולם עננו, נחנה לי קטן הלך לגן, עננה, לגן, עננה, כן. גם את רומא לא בממנם אחד, עננן, ככה לא בונים חומה, בדיל ויעבור השפן, הקטן שלך נסגור הדלת, וכל הכל, אצלנו מסכם כמיון הדלת. זה אחד החלקים, כן? טוב, בקיצור, הוא באורות, מה זה אורות? עבר הזמן, מה זה באורות, באמת? בקיצור, רבותיי, ערבית עבר בשלום, גם בשחרית. גם בשחרית. קיצור, מרביץ להם כל מיני, בלי שטיקים, בלי טריקים. או שרד יש מסדיקים, דרך כלל, דרך כלל, דרך כלל, אפילו כל הזמן. שחרית עבר בשלום, מוסף, מנחה כבר נגמר לו מה להגיד, הוא עבר לחגים. נרלי, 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 דקיק, חלוקה נרי, הדליק.
לצען קטן שלי. אולי, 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 דרגון איתי. טוב, בקיצור רבותיי, הסוף הנעילה, הוא מנסה למשוך, הוא מנסה למשוך, מנסה למשוך, השקדי הפורחת, לדוד יש קרחת, הוא ממציא ככה שירים, אתה יודע ככה, לסחום, ככה לסחום, והוא פחות יודע ככה משהו לעשות. אממה, באותה עת, באותה שעה, באותו אזור, 200 מטר ליד, נכנס רב אחר, שבא לעשות קניות באותה עירה, הוא היה רגיל לעשות שוק באותו יום, הוא קולט שהשוק ריק. הוא הריח קומבינה. רבנים מריחים קומבינות. זה מין במינו, הם קולטים את זה. זה משהו בעל. תסתכלו בישיבות, רשומים בדתות כמה? 500 ויש 50. והם מתחפים 10 פעם כל בחור, עם מגבעת, בלי מגבעת, עם זקן, בלי זקן. מה הוא עושה? אתה מוכר לי. כן, התראינו לפני 2 דקות. רק אז הייתי משקפי שמש. בקיצור. רבותיי, שימו לב טוב. הוא אומר, מה זה, מה זה השקט שיש פה? מוסר? הייתכן? פתאום רואה איזה זקנה אחת מרוקאית, מסתכלת עליו כאילו נפל מהירך. אומר לה, מה קרה? מה שבא קרה? מה שישה? אומר לה, מה שישה? לא מה שישה, מה שישה? מה שישה? היא התכוונה, מה זה זה? למה אתה עם נעלי אור? אמר לה, זה מצחה, אני אתגור, מה בא? אין בזה שעד מה זה. באמת, התבייס. מה, מה? התבייס? התבייס? בוסיס באסה. נעלה הרבה עם כיפורים? כיפורים. אמר, אני כבר הולך להחליף. אכן עוד הדבר. דבר הקומבינה עדיין לא נגמר, וילך אותו רב לבדוק את הקומבינה של מרדוק, וילך לבית הכנסיות וירד כולם באמצע תפילות, וישמע שלומית בונה סוכה, ויאמר מה הקשר שלומית בונה סוכה לכיפור, ויבין אברך שיש פה אחלה סיפור. יפה, איזה שדרוג, נהיה. טוב, יפה. טוב, והוא בינתיים לא קולט שהרב תפס אותו. והוא ממשיך, חבל על הזמן. מה זה ממשיך? מה זה? וישעמדה לאבותינו ולנו. יש לו אחד, בין כבר לכל הסביר לבד, עמד אחד, אותנו. חבר'ה, שמים בנילה. קיצור, ממשיך, איפה הגיעו לה, הגיעו לה, עננו והוא חוזר עוד פעם, שלומית בונה, סוכה, עננן, לדגד הלך לגן, שפרן, פתאום הוא שמע את השאלה, הוא אומר לו, עננו, והוא הכיר את הקול של הרב. ואז הוא אומר, אכלנו את הדוד, הוא עונה לו, אתה צודק מאוד מאוד. היי, אומר, אל תדאג, אני כבר מסביר. אומר, מקווה שלך הסבר סביר. אני מסר כאן את הניגון של המנדולינה, אומר, תסביר מהר מה עם הקומבינה. בקיצור ככה, אתה יודע, מחזיר לו ועונה לו. הוא אומר, אני מוריד את המקם, להסביר לך את העניין, אני מוריד את המקם. ואז הוא הבאת את המקם של הסליחות העדין. באתי לכאן, הוא מסביר לו עכשיו תוך כדי תפילה שאף אחד ישים לב, הוא אומר לו, באתי לכאן, מצאתי חמורים, ראיתי שנגמר לי הכסף בכיסים, אז אמרתי נעשה להם פעמיים יום כיפורים. הוא מחזיר לו, בלבד שנעשה חצי חצי ברווחים ויעבור. זה טוב. אז הכנתם את הסיפור לגנת הסיפור הזה.
אני אקבור רב אלחון או... משתכלל, בטח, כן. עכשיו כוח, רבו יסעי, אני איפה אני נמצא עכשיו? שיהיה סיפור הזה, רוצה אותי מהפוקוס. עכשיו כוח גדול. אמר לו שפעת, תתי יש נורך. תתי יש נורך, עוד לא נחזר,